אהלן אהלן, שלום לכם, למה אין ג'ינגל לתוכנית? אוקיי, טעויות... השירים, האלבומים, ההופעות. אחרי 50 שנות פעילות, הזמר והיוצר שלמה ארצי חוגג 70. שידורי רדיו קול אחר במחווה קטנה לאמן גדול. שלמה ארצי, השיר והאגדה. אהלן אהלן, שלום לכם, כן, טעויות טכניות הם מנת חלקם של כל אחד כמעט. אתם על תוכנית ספיישל מיוחדת לרגל יום הולדתו של שלמה ארצי, חגיגות ה-70 שנה ו-50 עשורים של עשייה. עדי שלם היא השדרנית שלצידי. שלום נתנאל ינובר, אם כבר הצגת אותי ואותך, בוא נציג את הצוות שכאן איתנו באולפן. קודם כל, מוריה אופיר, טכנאית השידור שלנו, עורך השידור שלנו זה יותם הלחמי, והמפיקה שלנו היא רוני בידה. אהלן רוני, מה יהיה לנו היום עדי? אוהו, שלא... לא תתחיל להתבלבל. קודם כל, תהיה לנו כאן כתבת שתביא לנו את החידושים ששלמה הביא במסגרת המוזיקה והעשייה שלו, מה שקורה בקיסריה והסגנון שירים שלו. אני ראיין פה את עידית אבשלום, היא עורכת ראשית של מוזיקה באקו 99 FM, הולך להיות פה מעניין. אחר כך יהיה לנו כאן את מאחורי השירים של שלמה ארצי. מה המשמעויות הנסתרות שמאחורי השירים שלו? יש הרבה כאלה. לפעמים אנחנו לא מבינים את כל מה שהולך שם. לפעמים? תרשי לי להיות סקפטי. נארח פה את, נראיין פה את אבי סינגולדה. הוא אבי הגדול. האיש והאגדה, נגן הגיטרה שמלווה את שלמה ארצי כבר יותר מ-27 שנים. הרבה זמן. וגם, שלמה ארצי הוא חלק מפסקול חיינו. בואו נשמע לאחר מכן את ההשפעה של המריצים שחוצה דורות ומגזרים. באמת, שלמה ארצי השפיע על כל כך הרבה. נראיין פה מעריצה מושבת של שלמה ארצי, שאם תשמע בת כמה היא, אתה, הלסת שלך תשמט. אז אני לא רוצה לשמוד את הלסת שלי בקטע הזה של התוכנית. אוקיי, תוכנית עמוסה, קודם כל נשמע מאוד מעניין, אני חושב, אני חייב לציין שאם לא הייתי פה, הייתי בטח מאזין לתוכנית הזאת. בואי נפתח, מוריה, טכנאית השידור שלנו, איזה שיר נשמע? אז אהלן קודם כל, אנחנו נתחיל עם השיר אבטיה, שהוא בוצע בפסטיבל הזמר והפזמון ב-1970, כששלמה ארצי היה עדיין לא מוכר והוא היה עדיין חייל בחיל הים. השיר הגיע למקום הראשון ומשם פרצה הקריירה המוזיקלית שלו. אגב, שיבוש המילה אבטיה, לפעמים מזהים את המילה בתור אבטיח, והוקם אתר אינטרנט שקוראים לו אבטיח לשיבושי מילים בעברית בשירים, אז בואו נשמע אותו. בפינתנו ארץ חדשה, הסטארט-אפיס שלמה ארצי. איתנו כאן באולפן זה אורית עידן, שבא לספר לנו על החידושים ששלמה הביא לחברה הייתה ישראלית, ובכלל על שלמה כתופעה. שלום לך אורית. אהלן נתנאל, אהלן עדי, איזה כיף להיות פה איתכם. באמת, שלמה ארצי לא סתם נבחר להדליק משואה בחגיגות ה-70 למדינת ישראל. יש לזה משמעות ומשמעות גדולה, כי הוא באמת הנחיל לנו מורשת מאוד מאוד מכובדת וחידושים פורצי דרך בהוויה הישראלית. בואו נשמע את הרגע המרגש הזה של הדלקת המשואה. קדימה מוריה, בואו נשמע. שלמה ארצי. אני שלמה בן יצחק ומימי ארצי, אח לנאווה, זיכרונם לברכה. משיא משואה זו לכבוד אהוביי היוצרים והיוצרות של המוזיקה הישראלית, צעירים וותיקים,
כותבי ההווה וענקי העבר. בכבוד הקהל מכל העדות והזרמים בפריפריה ובמרכז. אז באמת שלמה ארצי נחשב לגמרי כסטארט-אפיסט באיזשהו מובן. הוא הנחיל בתרבות הישראלית גם מעט דברים חדשים שהיום הם ברורים אליהם לכל ילד. האמת שמרגש, קודם כל אני חייב לציין על האינסרט הזה, לשמוע אותו מדליק משואה ככה באמת בכל, גם שלמה שראה... שלמה בעצמו מאוד מתרגש להדליק את ה... מילא את קיסריה כל כך הרבה פעמים, אבל לעמוד שם להדליק את המשואה, יש בזה עניין סנטימנטלי שכל כך מרגש אותו, ושומעים את זה על הקול שלו. במיוחד ב-70 שנה למדינת ישראל, שזה היה אירוע גדול וחשוב ומשמעותי, אז באמת יש לזה איזושהי משמעות. בעניין הזה אני רוצה לצרף לאולפן, לשידור בעצם על קו הטלפון, נמצאת איתנו עידית אבשלומי, עורכת מוזיקה ראשית באקו 99 FM. שלום לך עידית. אהלן, מה נשמע? קודם כל, בסדר גמור, רצינו לשאול אותך, תגידי, אפשר להגדיר במילה אחת את הסגנון המוזיקלי של שלמה? ישראלי. אוקיי, הגדרה מעניינת. ישראלי, אבל בז'אנר, יש איזה ז'אנר מסוים שמאפיין אותו? אני לא שומעת. ז'אנר, יש לו איזשהו ז'אנר מסוים שמאפיין אותו? ולא שמעתי, אני מצטערת. תאורי שואלת אם יש איזשהו ז'אנר מיוחד שמאפיין את שלמה ארצי. שלמה ארצי הוא רוק פופ, הוא פופ רך, רוק רך, כאילו הוא נע בין הפופ לרוק, הוא בעצם רוק רך. יכול להיות שזה גם מה שמקסים, סליחה, יכול להיות שזה מה שמקסים בו, גם האפשרות לנוע מסגנון אחד לסגנון אחר, ואף אחד לא נעול בעצם על סגנון מסוים. ואת בעצמך אומרת שהוא ישראלי. הוא די יש לו את הסגנון שלו, שהוא די ממשיך איתו בכל השנים. כמובן שעם השנים הוא נוהג לעשות הרבה שיתופי פעולה שבדרך כלל עם האמנים הכי חמים, אם זה דודו טסה, אם זה אברנטל, אם זה ג'ורדי וכולי. כי הוא מאוד מנסה כן להתחדש כל הזמן. ואת יכולה להצביע לנו על איזשהו, האם זה משהו ייחודי, פורץ דרך שהוא עשה הסגנון המוזיקלי? אני שוב לא שומעת. פשוט ננסה לשים אצבע על הנקודה, מה הופך את השירים שלו לכל כך קליטים, מה הופך אותו בעצם לזמר האהוב שהוא. ננסים לפענח את השיטה. אני חושבת שיש משהו בארץ, אם נלך רגע לקטע הפוליטי, שהוא מאוד רועש ובלגן, וכל הזמן יש דברים שגורמים לאנשים בארץ להיות מאוד לחוצים ובלגן. אם ניקח למשל עכשיו רוק של ה-90s וזה, אז זה יכול להתפרש כרגע יותר מדי רועש לי באוזן, או אם ניקח רגע פופ מתקתק וכזה, אז זה יותר מדי עדין לי באוזן. ויש משהו בשלמה ארצי שהוא מביא את הרוגע, כאילו עם הגיטרה שלו, עם הבן אדם שהוא, עם הבן אדם שהוא, הוא בן אדם שהוא מאוד נגיש, עם הטישרט השחורה שלו והג'ינס, וכל אחד יכול להתחבר אליו. אז יש דברים שאת יכולה לומר שבעצם שלמה הנחיל בהוויה הישראלית? שוב. מבחינה מוזיקלית כמובן. מבחינה מוזיקלית הוא פשוט הביא רוק מאוד נעים, רוק פופ מאוד נעים של הגיטרות, של משהו שאפשר לשיר ליד המדורה, שמשהו שמצד שני אפשר גם לראות בפארק הירקון ובמקומות מאוד גדולים. המילים שלו מצד אחד הן מאוד מסובכות, מצד שני מאוד קליטות. אנשים מאוד מאוד מתחברים, לא סתם הוא אחד האמנים הכי אהובים בארץ. הכי אהובים. אנשים מאוד מאוד מתחברים לסאונד שלו ולאיך שהוא מעביר את הדברים, ואני חושבת שגם האישיות שלו היא מאוד, האישיות הבימתית שלו היא מאוד מאוד כובשת, שזה משהו מאוד חזק ונדיר באמנים בארץ. זה נכון, פה בארץ באמת אי אפשר להבדיל בין אישיות של האדם לבין האומן שבו. בגלל שזה מקום מאוד קטן, אז אתה גם מתחבר לאישיות של הבן אדם, זה לא כמו בארצות הברית שכולם מאוד מאוד מרוחקים, פה זה מאוד הוא חלק מאיתנו, ואני נכון. חושבת שזה מה שאנשים מרגישים, בגלל זה מתחברים אליו כל כך. עידית אבשלומי, למדנו הרבה, תודה רבה לך ש... תודה לכם.
תודה לך. זהורית, את יכולה להסכים לנו בכמה מילים את מה שהיא אמרה? זהו, אז עידית אמרה דברים מאוד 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 יפים ומעניינים, ואם אנחנו ככה נעשה איזשהו קלוז'ר לנקודות החדשניות והמהפכניות ששלמה ארצי הנחיל לנו, זה קודם כל המושג של קיסריה. הוא האומן בין האומנים ש... מופיעים הכי הרבה בקיסריה. הוא הופיע כל כך הרבה פעמים בקיסריה שאפילו אייל גולן אמר עליו פעם, כשהוא הלך להופיע בקיסריה, הוא אמר על קיסריה שהוא הולך להתארח בבית של שלמה ארצי. תבינו כמה זה, התופעה הזאת מאפיינת את שלמה ארצי, והוא הכניס את זה אלינו ככל אומן חייב לכבוש את קיסריה. חוץ מזה גם הוא פרפורמר, הוא אישיות פרפורמרית, הוא הכניס את הנקודה הזאת של לרדת לקהל, לפלרטט איתו בהופעות, לעשות אקשן, להתחבר, לתת להם לשיר, וככה אנשים הרבה יותר מתחברים. ובאמת הנקודה האחרונה זה הסגנון המוזיקלי, שהוא הכניס רוק רך ונעים וקליט שאנשים אוהבים לשמוע. זה ככה הסטארט-אפ של שלמה ארצי. למדנו הרבה, ויותר מזה עשית לנו חשק לשמוע עוד שיר של שלמה, אז אנחנו נפנה למוריה טכנאית השידור, בואי תשים לנו איזה שיר של שלמה, מה אנחנו? אז עכשיו אנחנו נשמע את השיר את ואני, שיר ששלמה ארצי ייצג אותנו באירוויזיון איתו בשוודיה ב-1975, אבל הוא הגיע רק למקום ה-11, לא זכינו איתו. אגב, מאוד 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 מעניין להגיד שיומיים לפני התחרות הוא קיבל איום מכנופיה שרוצים לבצע עליו פיגוע טרור. הוא עבר לאיזה מלון ושריוניות היו סביב המלון ושמרו עליו. הוא בסדר? הוא בסדר, הוא מופיע. אז בואו נשמע את זה. מהן המילים? הכל על מאחורי המילים זה שלמה ארצי. כתבתה של מרגלית כהן. הקשר הוא חבר לעוד קשרים. היי, מה קרה? רגע, טל, הזזת אותה? כן, שוב אנחנו נתקלים בתקלה טכנית, אבל היי, דברים קורים. מה, קודם אני רוצה לומר שלום לכתבת שלנו מרגלית כהן שנמצאת כבר פה באולפן. כיף להיות פה, באמת, מאיר פנים אפשר לומר. כן. זכות בשבילי. מזמין. אני רוצה ככה לפתוח באיזושהי עובדה מעניינת. אני לא יודעת מי יודע, מי לא יודע, אז אני מניחה שזה מתחלק לשניים. לשלמה ארצי יש כ-600 שירים, כן? 600 שירים. זהו, זה בטח הזדמנות של חלק מהמאזינים ככה לומר, זה די ברור, הרי הוא מבחינתו סתם זורק מילים, מלביש מלא מגינה. וזהו, כאן אני עוצרת אתכם, אני מצטערת לבאס את הבדיחה, אבל לא. יש, שלמה לא לוקח סתם מילים, יש לכל מילה, אם תתקילו אותו בכל מילה ומילה בשירים, יש לזה איזושהי משמעות, יהיה הוא מידע לענות. לכל מילה ולמילה בשיר יש פירוש, יש משמעות. כן, זה באמת לא נראה ככה הרבה פעמים. זהו, זה נראה, יש לזה כל מיני, כן, גם למה גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת, וגם למה היא יכולת לוודא תתות, לכל דבר יש הסבר, לכל מילה לגמרי. אם מזכירים את שלמה, אי אפשר שלא להזכיר בנשימה אחת את האומן והגיטריסט, אולי הטוב בישראל, שמלווה את שלמה כבר כ-27 שנים. אבי סינגולדה שמצטרף אלינו לשידור ברגעים אלה. שלום לך, אבי. או, שלום לכם, בואי, אתם מלאים שמחת חיים, אני אוהב את זה. איך אפשר שלא, כשמדברים על שלמה? האמת שאתה משדר על אותו גל, אנחנו... לא, זה כיף לשמוע אתכם. מה קורה, מה נשמע? בסדר גמור, אנחנו רוצים לשאול גם בתור התחלה, בפלייליסט של המוזיקה שלך, יש שירים של שלמה או שדי נמאס לך, תכלס? לא, כשאתה אומר פלייליסט של מוזיקה, זאת אומרת שאני נכנס לאוטו ואיזה שירים אני שומע. המוזיקה שלך, כן. אני, בוא, אני חייב להתוודות, אני ככה, בדרך כלל אני כל כך עסוק בלשמוע דברים שיוצאים בעולם כדי להקשיב למה שקורה בעולם ולהיות מותקנים, אז אני כל הזמן עסוק בתקליטים שיוצאים, אלבומים, אין כבר תקליטים, אלבומים שיוצאים, אני צריך להקשיב לראות מה קורה בעולם חדש. אבל המוזיקה שבעברית, שאני מנגן בה כמה הרבה שירים, וגם שלמה כמובן, אז דרך הרדיו, אני שם רדיו ומה שיש ברדיו אני שומע, אבל אני לא שם דיס, אני חייב להתוודות, אני לא שם דיס שניגנתי בו לשמוע. לא עושה. אני לא בטוחה שהתירוץ הזה מתקבל, אבל נניח לזה בינתיים. לא, באמת, אני מדבר שלא. בואו נדבר אחר ברצינות. אתה בעצם מלווה את שלמה כבר 27 שנים. יש לך איזה רגע מרגש ככה שזכו לך במיוחד מכל הקריירה? אני אגיד לכם, אני לא יודע כמה זמן יש לי לדבר איתכם, אבל הקטע הראשון המרגש הוא המפגש הראשון איתו. בכלל, שבכלל אני בכלל לא ידעתי שהוא, אני ניגנתי בתיאורתי בהצגות בעלובי חיים, באביטה, ואני כרגלי תמיד מגיע לפני הופעות
לפני כולם, ואוהב להתאמן לבד. ולא ידעתי, ובחזות זמר דרך התזמורת לומדת על הבמה, או מתחת לבמה או מעל הבמה, לא רואים אותה, היא בדרך כלל במעגל סגור עם וידאו, שמנצח למטה, ואני לא ידעתי כשאני מנגן ומתאמן על הגיטרה, למטה, ואז זכרונה ברכה סינרמה, שלמה פשוט בא לשמוע את המערכת הגברה של האולם, ואני ניגנתי לתחומי, והוא שמע מנגן, ושאל מי מנגן פה, אמרו שזה גיטרה זה מטה מתאמן, וירד למטה, לחץ יד, וזהו, ממש רואה, איפה שלא אמרתי, ואני שלום אלה. למחרת קיבלתי טלפון מהמפיק שלו שהוא רוצה לפגוש אותי. איזה מרגש זה? מה הסיכוי? זה כאילו כמו בסרטים. ואז אני בא לפגוש אותו, וזה סיפור אמיתי, אבל אתה יודע שאתה... השעה יום הולדת 70 ועשינו ברכות, אז סיפרתי לו את הדבר הזה, וזה נכון. כשאתה בא לאומן שרוצה לפגש לך, אתה מטפה שגיד לך, תשמע, אני רוצה שתרגן איתי, ואני חושב שאתה מתאים לי וזה. והמשפט הראשון שהוא אמר לי, תשמע, יש לי שתי גיטריסטים, אני לא כל כך צריך אותך. אני מתלבט בין אקורדיון אליך, אבל אני לא יודע, בסוף הוא קליט שלקח אותי, וזה הרומה 27 שני, 28 שנים, וזה תהליך ממש של להכיר, חברות, מוזיקליות, לתת לי במה, ובוא נגיד שהוא בדיוק סיימת ירח, ואני התחלתי לנגן אחרי ירח, לא נעתי ירח, אז בום הראשון שבו הבאתי את, בוא נגיד, כישרוני ואת יצירתי, זה בשניים, מישהו שומע את אלבום שניים, בוא נגיד שם שפכתי את כל הנוצות שלי, הבאתי שם את כל הדברים שידעתי. היית שותף גם לכתיבה עצמה? לא, אני בדרך כלל זה בככה, שום כבר כותב את השירים מראש, הוא בא עם סקיצות מוכנות מראש, כאילו הוא כותב את השירים לגיטרה ואקורדים מאוד בסיסיים, וטקסטים זה הוא, הכל זה הוא, באים לאופן יושבים, עובדים, ועובדים, אבל סולו עם גיטרה ודברים שאתה מתעלה על עצמך? אז אני אגיד לכם, זה סיפור יפה שקשור למנגב את הדמעות. זהו, אני אעצור אותך רגע באמת, אתה מדבר על לנגב את הדמעות, אני מניחה. את רוצה להכיר לשמוע על השיר, אחרי זה נספר את הסיפור? לא, אני רוצה להשמיע איזשהו קטע באמת, את הסולו, את הסולו גיטרה שלך בלנגב את הדמעות. לנגב את הדמעות ואני אספר לכם את הסיפור. ואז תוך כדי ככה נשמיע את זה, ואני אגיד ככה... לא, הסולו ייגמר. אולי להבין, כמובן הסולו. כמובן, כמובן, איזה מחשבה תתפתלתה לי בראש, כמובן. את כל השיר? לא. לא, חתיכה קטנה. זה מה, כי עד שהסולו יגיע לוקח שתי דקות. אני אשמיע רק ככה. כן, כן, כנראה שזה... תוריד. אהלן. כנראה שזה לא חתוך וזה השיר המלא, אבל אין לנו מספיק זמן, אנחנו רוצים לדבר איתך קצת יותר. אני אספר את הסיפור, ותמצאו את הסולו ותשימו אותו אחרי שאני אסיים לדבר עליו. מעולה. אתם יודעים, מישהו מכם יישב ויחפש את הסולו בשיר. אין בעיה. בסדר? אז אני אספר את הסיפור. אמרו בעיצומו של התקליט שניים, ואני מקבל, אני ישן לי שנת ישרים בבית, בכיף, טלפון בשתיים וחצי שלוש בבוקר, אני שורש, אני מתקשר, אני עולה, אז לא היה פלאפונים, אני לא זוכר. ואני עונה, ואומר לי, שלום, זה שלום, מה נשמע? אמרת לו, בסדר, מה קרה? אמר לי, תשמע, אני באמצע מיקס של שיר, מנגל לך את הדמעות, אתם צריכים להבין שמיקס, שדקה לפני שזה יוצא לרדיו, מסדרים אותו איך הוא שישמע, ואיך הוא יהיה, ובאותקי שהכל יהיה, כאילו, זה כמו האפייה האחרונה של השיר. אוקיי. והוא אומר לי, חצה לי סולו גיטרה. אמרת לו, אז מה אתה רוצה? אמר לי, אני אשמח אם תבוא עכשיו לאופן לעשות הסולו. אמרת לו, עכשיו, בשתיים וחצי בלילה? כן. אז אמרת, אתה יודע מה? יאללה, נכנסתי עם הפיג'אמה, ואני לבית, ופשוט נכנסתי לאוטו, עם חצי השם, נכנסתי לאולפן, חיפרתי את הגיטרה האקוסטית, ניגנתי את הסולו, וזה הסולו שיש מנגן את הדמעות, זה סולו של פעם אחת, ניגנתי זה בשתיים, שלוש, שלוש וחצי בבוקר, ניגנתי, אמרתי לו, אחרי הסולו חיבקתי אותו, ונכנסתי לאוטו, ובאתי לבית, ונכנסתי למיטה לישון, וזהו, שכחתי שניגנתי את הסולו, ואז יצא לרדיו, וזה הסולו שאפשר לשמוע בשיר ונגן קצת מאוד. אני חושב שכן, גם האהבה, האומנות, זאת אומרת, היא לא נותנת לך 24 שעות, אתה סביב המוזיקה. לא, אני צריך להבין שאני ממש אוהב לנגן, זה לא לנגן, זה כמו מכור לזה, כאילו אני מגן מהבוקר עד הלילה, אני מגן בחור. זה החיים שלך, זה לא קשה? והנה, וזה ההזדמנות גם להזכיר שאתה פתחת בעצם, יש לך את סינגולדה וחברים, שבו אתה מנגן עם חברים? לא, אני אגיד לכם הכל. לפני 9 שנים מישהו הגיע והחליט שאני אעשה לו הופעה, ולא הייתה לי הופעה. אני אמר לי, זה לא מעניין אותי, אני רוצה שתמציא לי את... ונתה לי תאריך יד, אמר, אני רוצה שתופיע עם להקה, אמר, אין לי, אמר, אתה חושב? אז לקחתי דף נייר, ורשמתי את כל השנים שאני גדלתי עליהם, מילדות, מגיל 15, כל הזמרים שהכרתי, ריק קלפטון, לד זפלין, די פרפל, שדו, סטאט בעברית, הכנתי כזה רשימת פלייליסט של שירים שאני גדלתי והשפיעו עליי בתור גיטריסט, ומי שלא יודע, נולדתי בירוחם, מעיירת פיתוח, אז יש לי גם זה מלא סיפורים מעיירת הפיתוח, ולקחתי חברים טובים שלי, זמרות וזמרים, הקמתי להקה, ומה אתם מופע שנקרא סינגולות חברים, שזה כבר חוגגות מעט 10 שנים, שאנחנו מופיעים תמיד בזאפו וברלה ובאירועים, לא אירועים, לא חתונות, אבל אירועים כאילו
של חברות שרוצים, כי ההופעה הוא תרבותי, הוא כאילו שור בהיסטוריה של כל השירים משנות ה-60, אני גם מצחיק, מספר סיפורים. 9 שנים לקח לי זמן, חייב שתאמינו, שלהגיד ערב טוב, לקח לי חודש להתאמן מול מראה בחודש הראשון. אני לא אחד שמדבר, אני גם מדבר מהר. נכון, נכון, אתה מאוד אנרגטי, אני חושב שגם המוזיקה, זאת אומרת, זה מתבטא גם בניגון של הגיטרה. לא, זה מתבטא בדבר אחד, פשוט אני אוהב לנגן, ואין לי בעיה לנגן 4-5 שעות רצוף, וזה לא מעייף אותי. אז זה הדבר המתנה שקיבלתי מלמעלה, ואני מודה שזה מתנה. מתנה, מי שמקבל מתנה, תנצל אותה עד הסוף. ואנחנו מודים לך, אבי, פשוט תם זמננו, אבל אנחנו גם נציין שאתה מופיע עם ההרכב של חסין גולדה וחברים ב-25 בדצמבר בזאפה תל אביב. נר רביעי של חנוכה, אנחנו מופיעים בזאפה תל אביב. אפשר לבוא לחגוג חנוכה שם, יהיה כיף, משפחות באים עם ילדים והכל, וזה כיף, הופעה, זה יוצא סביב ביום. זה ביום שני בשבוע, זה משהו הזה. אבי, שאלה לסיום. מה המשמעות שנסתרת מאחורי המילים של שלמה? לפעמים אנחנו לא כל כך מובנות להם כל מיני בילים. מה זה בתוך עיני הירח חמטלוי? המכונית היא בית בעולם של קוקה קולה. אני עוד נתקעתי שם. גבר, אני רוצה להגיד לכם, אני אגיד לכם משהו. אני ממש חייב לתבוד את אני במילים, כאומרים, תגיד לי, סיבוב, ממש, ממש חום יוניורוס. אתה מנגן איתי 27 שנה, תפל לי על מה השיר. נו. על חברים שלך בהצבא, במלחמה, אומרים לי, זהו. אז אני כל כך לא מקשיב למילים, אני אצליח לנגן, אבל הוא מספר בהופעה שיש שיר שאומר שאת שמה את ראשי הכתפי, מטוס מורי. יש כזה משפט בשיר. נכון. זוכרים כזה משפט? אז מישהו אמר לו, ברור, שאת שמה את הראש על כתפי, המטוס ממריא, זה כל מיני קונוטציות, אז הוא מרחב, אתם לא מבינים. מה שהתכוונתי להגיד, זה כשבמדינה אחת שמישהו שם את הראש על, שישה שמה את הראש על, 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 על בעלה או משהו כזה, או חבר שלה, וזה אהבה, אז במקום אחד בעולם יש מלחמה. זאת אומרת, באותו מקום שיש מלחמה, יכול להיות גם אהבה, אבל זה העולם המשוגע הזה. שבאותו רגע שהורגים אחד השני, כולם במקום השני יכול להיות אהבה ויצירתיות והכל. וזה העולם כמו משוגע. עכשיו איך תרצי, זה איך שהוא מתכוון, אבל הוא, בגלל שהוא, אני חושב שהוא פילוסוף, הוא כותב שירים, הוא קורא ספרים, קורא פילוסופיה, אז יש לו שירים שלו מלא דברים ש... שמזכירים לו את הדברים שבעצם... כן, אני גם רואה אנשים שמתחברים לטקסטים שלו, וכל אחד מזכיר לו... מה זה אנשים? זה אולי, זה כולם, איך אפשר שלא? זה תופעה מה שהולך עם השירים שלו. אני 28 שנה טוב, אני נפעה מכל הופעה, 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 מה נגיד? למדנו הרבה. אבי סין גולדה, 25 בדצמבר, בזאפה תל אביב, רוצו, תנהרו ותיהנו. תודה רבה לך. כוכבי 98, מי שרוצה לדעת לכם. כוכבי 98. תודה רבה לכם, מכיריי. תודה רבה לך. מוריה, מה עם השיר הבא שנשמע? ככה מתאים לנו איזה שיר בליווי של סין גולדה. השיר הבא יהיה ירח, שאותו כתב ארצי ממש בכמה דקות, והיא פסגת היצירה שלו, והשיר הכי אהוב. אז כל חיים. שלמה ארצי כאמן בן דורי. כתבתה של טובה פולישוק. מצטרפת אלינו טובה פולישוק שבאה לספר לנו קצת על ההרצה היוצאת דופן לשלמה ארצי. טובה, שלום לך. שלום לכם, מה שלומכם? כיף להיות פה. אז באמת שלמה ארצי הוא אחד מהאמנים הכי מוערכים שיש לנו בארץ. שיריו ממלאים פסקול מרכזי בחיי כולנו, אני מאמינה. אהדה אליו באמת חוצה מגזרים, גילים, עדות, כל דבר כזה או אחר. באמת אם תראו בהופעות שלו, תראו אנשים מכל קצוות החברה הישראלית. את רוצה להגיד שבעצם שלמה הוא משהו הוא איזשהו אייקון שבא אנשים בגילאי 60 ואנשים בגילאי... גורם מאחד כזה. ממש אפילו. ככה, קונצנזוס אפשר להגיד. ובאמת הוכחה, אנחנו רואים לכך ילדים ונוער שמעריצים אותו וקוראים לעצמם מעריצים מושבעים של שלמה ארצי, פוקדים את ההופעות שלו וזוכרים כל מילה מהשירים. אז אלו שבאמת הולכים להופעות של שלמה ארצי בטח יכירו גם את האורחת הבאה שלנו, שהפכה לזמרת קבועה בהופעות ודואגת לתעד הכל בעמוד אינסטגרם יהודי שהיא פתחה. בואו נשמע אותה. בואו נשמע אותה. מדהים.
מדהים, קודם כל יכולות ווקליות מדהימות. מי ששמענו עכשיו זוהי כמובן מיכל נחום, שמצטרפת אלינו עכשיו לשידור עם מריצה מושבעת של שלמה, והיא רק בת 14. מה, רק על בת 14? כן, כן, שלום לך מיכל. מה קורה? היי מיכל, מה שלומך? הכל טוב, מה נשמע? אז בואי ספרי לנו מיכל, מאיפה הגיעה הרצה דווקא לשלמה ארצי? האמת שמגיל קטן אני שומעת אותו מלא בבית. מה זה גיל קטן? תגידי גיל. 5, 4, 3, 2. תמיד, מגיל 0, אבא שלי היה מעריץ מושבע שלו בגילי, כשהוא היה בגיל שלי. וכל הזמן שמענו אותו בבית. זה מעניין, את יודעת, כי רוב בני הגיל שלך באמת מעריצים כוכבי רשת, יוטיוב, טוויטר, נכון. כל הדברים האלה. והשירים של שלמה הם סגנון שונה מהסגנון של הזמרים היום. מה את חושבת על העניין? אני חושבת שבאמת כל אחד זה הטעם שלו, אני באמת הרבה יותר מעדיפה את הדברים מהשנים, אני יותר מתחברת לזה. ואני באמת אוהבת שבשירים יש תוכן ובאמת לחן. לכן כמו שצריך. אני ממש מסכימה איתך. אבל את אוהבת גם מוזיקאים של הדור שלך? אולי נועה קירל או... פחות. אני מעריכה את מה שהם עושים, ובאמת כל הכבוד להם, אבל אני יותר אוהבת את ה... הלב שלך אומר שלמה. וחברים שלך, הם איתך בהרצה לשלמה או שאת חריגה? חריגה. כן? תראה, אתם נועה קירל, שאתה תקווה בעיניה. מה לדעתך סוד הקסם של שלמה ארצי? למה את מתחברת בדיוק בשירים שלו? תשמעי, זה לא רק השירים שלו, זה גם בהופעות, שאת באה להופעה, וכל מי שבא להופעה יכול להגיד לך את זה. את מרגישה שאת חלק מההופעה, הוא יורד לקהל, משתף את האנשים. את מרגישה ממש משפחה, באמת, וזה מה ש... עושה לי את ההופעה הרבה יותר טובה. זאת אומרת, גם הבן אדם מאחורי המוזיקה. לגמרי, זה דבר מאוד חשוב. ספרי לנו לטובת אלו שלא פקדו את הופעותיו של שלמה לאחרונה, איך באמת התחלת לשיר איתו? אז ככה, אני הייתי באה להופעות שלו מגיל 5 כבר, והכרתי את כל המילים לשירים, והכל, ידעתי הכל ממש. מרשים. ובגיל 9, יצא שישבתי בין השורות הראשונות, והוא ראה אותי ילדה ב9, עומדת על הכיסא, שרה את כל השירים שלו בעל פה. מכירה את כל המילים. אז זה הוא ירד עליי, ונתן לי את המיקרופון, ושרתי, ואז הלכתי הביתה, ואבא שלי אמר לי, מיכל, את יודעת, זה היה חד פעמי, זה לא יקרה שוב, אל תתלהבי. ואז אמרתי לו, כן, כן, אני יודעת. ואז בנו לעוד הופעה, ועוד הופעה, וכאן זה התגלגל עד להיום. שלמה כבר זיהה אותך מ... כן. וואו. מיכל, זה מקסים לראות שבגילך גם כן, שזאת אומרת, שלמה חוצה את גילאים, את זה כבר ידענו, אבל ילדה בת 14 שמעריצה ומופיעה ושרה ואוהבת את ההגדה הזאת שנקראת שלמה ארצי, זה מחמם את הלב, ותודה רבה לך גם שהיית איתה ברעיון הזה. תודה, מיכל. להתראות. אז טובה, בואי תסכמי לנו קצת כמה דברים מהפינה הזאת של כאן, של ההרצה לשלמה. כן, אז באמת ראינו שהאהדה אל שלמה בעצם חוצת גילים, גם ילדה בת 14, באמת שהביאה את זה קצת לעולם של הילדים שלנו. אפילו שתתחיל מלפני, מגיל 9 יודעת כל המילים. כן, אז באמת אני יכולה להעיד גם על עצמי, שגם אבא שלי לימד אותי את השירים של שלמה, וגם אני נחשפתי אליהם מגיל מאוד צעיר, וזה משהו יפה שאנחנו רואים באמת שילדה בת 14 מתחברת לשירים האלו, הם באמת אוניברסליים, הם באמת ישראלים, הוא באמת כל מה שיפה בישראליות שלנו. ויתרה מזו, זה גם מלמד את האנשים שפה אחרת שהיא גבוהה יותר, קצת מילים נכון. שלא משתמשים בהם ביום יום, שזה בכלל מבורך, זה כמעט ולא קיים. נכון, היום השירים מדברים על ארטיק, מסטיק, וכן, בשירים האלו הם קצת יותר. ובאמת היא מביאה את זה גם לעולם של היום, לנוער של היום, כי היא פתחה עמוד אינסטגרם יהודי לזה, והם ככה נחשפים באמת לשירים האלה, ושלמה באמת יש לו 300 אלף עוקבים בעמוד הרשמי שלו, מתוכם יש גם בני נוער ויש גם מבוגרים. יש גם בני נוער בעמוד הרשמי שלו. ממש ככה, ממש ככה, שמדברים שם על הופעות. מדהים איך שבן אדם בן 70 מצליח כן. להגיע לקהלים כל כך רחבים, ילדים ממש. כן, זו הסכמה רחבה ששלמה הוא הישראלי הכי ישראלי. טוב הפולישוק, היה לנו לעונג רב שהיית איתנו. היה לי כיף, תודה רבה. נשמע עכשיו את השיר, מוריה. שם אתה תמיד, כל מה שתרצה,
רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר. כן, אז תודה, ברוכה. אנחנו נגיד שלום עכשיו לנוימה אצרי, שבא לתת לנו כמה פרטים מעניינים על שלמה ארצי. על הנוי. שלום לכם, ותתחילו לרשום. דרכו המוזיקלית של שלמה ארצי החילה בלהקה בתנועת הצופים שהיה מופיע בה בערבי שישי. ארצי התפרסם לראשונה כסולן בלהקת חיל הים, והפך לכוכב במסחרתו בפסטיבל הזמר ב-1970. בשנת 1982 הוציא שני תקליטי ילדים שזכו להצלחה רבה. הוא פתח את הדלת לאמנים רבים בתחילת דרכם, שמעון בוסקילה, דני רובס, אתי אנקרי, מיקה קרני, יעל דקלבאום ועוד. כולם היו זמרי ליווי שלו בהופעות, ומשם הם פרצו. ארצי נחשב לאחד מהאמנים שיוצרים הכי הרבה שיתופי פעולה מוצלחים עם אמנים אחרים, חוץ מסטטיק ובנאל, שאליהם הוא עדיין לא הגיע. הוא הספיק ליצור דואטים ושירים עם עומר אדם, אמיר דדון, מוש בן ארי, דיקלה, גבעטרון, ישי ריבו ועוד המון אחרים. שיתוף הפעולה עם ישי ריבו בשיר והאמת נולד לאחר שבנו בן ארצי השמיע לו במקרה את ריבו, והוא ביקש שיזמין אותו אליו לאולפן. כאשר האנשים של ארצי התקשרו לריבו, הם בדיוק תפסו אותו באמצע קניות בסופר, הוא ניתק את הטלפון כי הוא חשב שעובדים עליו. כשהם התקשרו אליו שוב פעם, אז הוא הבין שזה לא בדיחה, ומשם בעצם הכל היסטוריה. האדום ירח יצא וזכה להצלחה הכי גדולה עד כה. בשנת 2009 ארצי זכה בפרס מפעל חיים מטעם אקום. הזמר והיוצר שלמה ארצי, שחוגג היום 70, צפוי לככב בתפקיד חדש ומסקרן בהצגה על שאול המלך. כיאה למלך אמיתי. באמת שלמה הוא אגדה. נראה שאת יודעת, לא משנה כמה דקות ניתן למבזק הזה, זה כאילו לא נספיק, זה לא יספיק. אי אפשר באמת לסכם את שלמה ארצי ב... לא הגיוני, אבל אהבנו, אהבנו ממש. טוב, אז כמו ששמענו קודם את סילגון לה מספר את הסיפור על השיר מנגבת את הדמעות, נשמע אותו עכשיו. כן, טוב, אנחנו הגענו לסוף התוכנית הספיישל המיוחדת הזאת שהייתה לנו לשלמה ארצי. אני מרגיש שלמדתי פה כל כך הרבה. חוץ מזה, אני מאוד מאוד שמח שיש גורם כזה שמאחד, שבזכותו אפשר לשים בצד את כל המחלוקות, את כל הכיתובים. לגמרי. כולם עוזבים את הכל ומתרכזים במקום אחד בקיסריה, סביב הטקסט, סביב הלחן וסביב האיש הזה שנקרא שלמה ארצי. אי אפשר באמת לסכם אותו במשפט את העשייה שלו בארץ. ובכל זאת נשיא במילותייך שלך. אז באמת יחד עם הכתבת שלנו זה אורית עידן, ושהשמענו כאן את עידית אבשלומי, עורכת ראשית באקו 99, היא סיפרה לנו קצת על החידושים של שלמה, על קיסריה, על הסגנון המוזיקלי. מרגלית כהן הייתה פה עם ראיון עם הנגן והאגדה אבי סינגולדה, שסיפר לנו קצת גם על המשמעות שמאחורי המילים. כל מיני סיפורים מעניינים על העבודה עם שלמה, וגם תורה פולישוק הייתה פה עם תופעה נדירה יחסית של מעריצה בגיל 14 בלבד, שהראתה לנו ששלמה היא תופעה באמת חוצה מגזרים, חוצה גילים, ו... היה כיף, תודה לך נתנאל ינובר. תודה לך עדי שלם, היה לי נורא נורא כיף, נהניתי. נאחל לשלמה ארצי, מזל טוב. כן, ואנחנו ניפגש פה גם בתוכנית הספיישל הבאה משיריו של דני סנדרסון. גם הוא חוגג עכשיו, 69 שנים. 69 שנים של עשייה מבורכת, אז אנחנו נהיה כאן. תודה עליהם. אתם גם תאזינו בספיישל הבא, זאת אומרת, אתם תהיו כאן. תודה לטכנאית השידור שלנו, מוריה אופיר, תודה לעורך שלנו, יותם הלחמי, ותודה למפיקה שלנו, רוני בידה. תודה לכם שהייתם איתנו, מאזינים ומאזינות יקרים. שיהיה לכם שבוע טוב, ויאללה ביי.